ושלום לכל הצופים קרה משהו די מצער. אני החלטתי לצלם פרק שני להיום על תפורס, ופתאום איכשהו ההקלטה נמחקה. כאילו יש כאילו לעריכה אפשר להגיד ככה כמה שלבים, כאילו השלב של הצילום, השלב של כאילו העברה מהקבצת הסטודיו שמצלם אל קבצת הסטודיו שמעביר מהקבצת הסטודיו שמצלם לקבצת הסטודיו שעורך, ואז מהקבצת הסטודיו שמעביר לקבצת הסטודיו שבעצם עורך. אז בעצם הוא לא פתח לי את זה שבעצם מעביר, כאילו הוא נמחק. ולמה? לא יודע. כאילו פה זה כאילו בדרך כלל אמור לטעון משהו, אחר כך זה נעלם, ואז נפתח כאן כזה מסך ענקי, צריכים לעשות סייף וזהו. רק שהמסך הענקי הזה לא נפתח, ככה ש... כן, די מבאס הדבר הזה. כן, אם כבר סרטון מה אמרתי כרגע? אוקיי, מה הוא עושה פה? מה הערוץ הזבל המשעמם הזה שכל פעם כשאני שומע מישהו מהם זה נשמע אותו דבר? כאלה משעממים. זה חיקוי מושלם שלהם, באמת. אני בחיים לא ראיתי חיקוי יותר טוב מזה. אני מסתכל רגע, סטופ. צד שני, בואו נשמע 15 שניות. מותר הרי, יותר מ 15 שניות אסור לעצמם, האם אתה יכול לחצוף כמוני במערה? תדע שורצים שם גם קריפר. אוקיי, אסור. כן. כן, מיינקראפט סטייל. יא, חבל שאין לי כזה אינטרו. מיינקראפט סטייל. מיינקראפט סטייל, כן, אני חי בעיר קטן. ואני נזכר בכל מיני דברים חרפנים מטומטמים. פלוס בלי רווח אולי. Thank you very much. Дамы и господа, вашему вниманию представляется новый и улучшенный Maxim FX Turbo Intercooler 3000. Всем здорово, я отдохнул, вернулся. כן, זה כל מה שרציתי להגיד ציירתי סרטון, אבל נמחק. פשוט נמחק. אז פעם ביי, יאללה ביי.